שלום, היום אנחנו נלמד איך פותחים חשבון פרסום בפייסבוק ואיך משייכים אותו לחשבון נוסף. אז ניכנס לאתר www.facebook.com ונרד בדף למטה ונלך לחפש את צור צרים מודעה. לחיצה על הלינק הזה ונקבל את המסך הבא, נלחץ על צור מודעה ונכניס את חשבון הפייסבוק שאנחנו רוצים אליו לבנות את החשבון. ניכנס עם השם משתמש והסיסמה שלנו לדף ונקבל את המסך הבא. כרגע אנחנו רואים פה כמה וכמה אלטרנטיבות לסוגי פרסום שונים. אותנו כרגע זה לא כל כך מעניין, אלא יותר מעניין אותנו ליצור את החשבון. אז לצורך הדוגמה נבחר את סימוני אהבתי של הדף. הוא כבר ישאל אותנו לאיזה דף אני רוצה לבנות סימוני אהבתי. אני נלחץ על המשך. פה אני יכול לבחור איזו תמונה אני רוצה להכניס, מה יהיה הכותרת, מה יהיה הטקסט, אוקיי? ופה אני יכול לראות איך תראה התמונה באוסף החדשות, או לחילופין כעמודה בצד שמאל. פה כמו שאתם רואים אפשר לפלח את הגילאים, את המין, את המדינה, אולי איזה עיר, תחומי עניין משותפים. פה אני בונה מטבע החשבון, אני רוצה בשקל, מדינת החשבון הם בישראל, ואזור הזמן שלי, ג'רוזלם. פה אני רואה את שם מסע הפרסום, אפשר לערוך אותו, וכמה כסף אני רוצה להשקיע ליום. כמובן שהכל אפשר לשנות. אני ארד עד למטה ויש לי סקור סקרי הזמנה, אני לחץ על זה, אני אקבל את שם ההזמנה, ובצע הזמנה. עוד פעם, אני לא נכנס כרגע לתוכן ולמה שכתוב, אלא יותר מעניין אותנו כרגע איך ליצור את החשבון. אני לוחץ על בצע הזמנה, לוקח לו כמה שניות, והוא פותח לי איך אני רוצה לשלם את החשבון שלי. אפשר בכרטיס אשראי, אפשר בפייפל. לצורך הדוגמה כרגע אנחנו נבחר כרטיס אשראי, המשך, הוא יפתח לי את הטופס הבא שבו אני צריך למלא את הפרטים. אז אני אמלא את הפרטים ואני כבר אחזור אליכם. אוקיי, לאחר שמילאתי את כל הפרטים, יש לי את הכפתור שלח, אני שולח, לוקח לו כמה שניות בשביל לאמת את הפרטים מול חברות האשראי וכל מה שצריך. הוא דורש ממני עוד הפעם להכניס את הסיסמה. אוקיי, ומכניס אותי לאישור כתובת העסק. אני מוודא באמת שכל הפרטים נכונים. אני מכניס את שם העסק. משתמש בכתובת לחיוב. האם אתה מייצג סוכנות הקונה מודעות בשם המפרסם? לא. ושמירת שינויים. אוקיי, החשבון שלנו פתוח, הוא מכניס אותנו ישר למודעה. כרגע המודעות לא מעניינות אותנו, אנחנו נמחק אותן. אוקיי, ויצרנו חשבון. עכשיו את החשבון הזה אני רוצה לחבר למישהו שמנהל לי את הדפים שלי ואת הפרסומים שלי. אני אכנס להגדרות, אני ארד למטה, ופה יש לי להוסיף רול נוסף לניהול המודעות שלי. אוסף משתמש, אני מוסיף, פה אני אבחר משתמש כללי או דוחות בלבד, כרגע אני רוצה משתמש כללי, ושלח. כרגע הוא שולח את בקשת ההצטרפות למשתמש הנוסף. כמובן שבכל שלב שתרצו, ומיד אני אראה לכם איך, תוכלו להוריד את המשתמש הזה מניהול החשבון שלכם. אם אתם עובדים עם מישהו שמנהל לכם כרגע איזשהו קמפיין, ואחרי שסיימתם ואתם רוצים להוריד אותו, אז כמובן שניתן להוריד אותו.
פה אני רואה שהוא הוסיף אותי לניהול החשבון. כשאני ארצה אחרי זה להוריד אותו, פשוט לחיצה על ה-X והסר. אישור. וחזרתם לנהל את החשבון שלכם בעצמכם. זהו, אם יש עוד שאלות, הצטרפו אלינו לדף הפייסבוק שלנו, ל-Click4Biz, שיווק באינטרנט, ונשמח לענות על כל שאלה. תודה והמשך יום טוב.